איך כדאי ואיך נכון לבשל אורז בצורה הבריאה ביותר. על כך בסרטון הזה. בסרטון הקודם ראינו שהזן המומלץ והמועדף לאורז הוא הזן הבסמטי. אורז בסמטי, כמובן לא ציינתי קודם, בסרטון הקודם, אורז בסמטי מלא, עם יותר מינרלים, יותר ויטמינים, הרבה יותר סיבים. הוא מכיל את כמות הארסן הנמוכה ביותר, אבל עדיין יש בו ארסן. אז להלן הטכניקה, טכניקת הבישול הנכונה, שתפחית את רמת הארסן כמה שפחות. דבר ראשון, חשוב להשרות את האורז למשך מספר שעות. מתברר שלאחר ששופכים את המים שבהם הושרה האורז, נפטרים בערך מכ-10% מכמות הארסן שהייתה בו. זה גם משהו. לאחר ההשריה, חשוב לבשל את האורז עם כמות מים רבה מאוד, עם עודפי מים. פחות או יותר יחס של על כל כוס אורז, 6 כוסות מים. לא היחס הרגיל של כוס אורז ושתי כוסות מים, או 2.5 כוסות מים. הסיבה לכך, בזמן הבישול מתברר שחלק מהארסן נפלט אל המים. אם אין עודפי מים, הארסן נשאר למעשה על האורז, דבוק לאורז, בתוך האורז. אם יש עודפי מים, הארסן עובר אל המים. אז בסוף הבישול, כאשר נשפוך את עודפי המים האלה, נקבל אורז עם כ-50% פחות רמת ארסן. כך נבדק במספר מחקרים שבדקו את העניין הזה. אז לבשל אורז בשיטה ההודית המסורתית עם הרבה מאוד מים, לשפוך לאחר מכן את המים, זאת השיטה הבריאה ביותר להכנת אורז. תהיו בריאים!